טוב, בואי נדבר על הדבר הזה, בואי נדבר על העניין הזה שלך, בואי נפתח אותו. אוקיי. מה הקטע הזה עם הבשר? מה? תסבירי לי, מה? אם הייתי צריך שתי דקות לאידיאולוגיה שעומדת מאחורה, מה יש שם? זה באמת, זה סביבה, זה חמלה על בעלי חיים, זה בריאות. זה הכל? הכל. זה בדיוק זה, זה זה. זה אתה עושה משהו שטוב לעצמך, בהיבט של הבריאות, אתה עושה משהו שטוב לעולם, בהיבט של הסביבה, ואתה עושה גם משהו שטוב לחיות. אבל, מיקי, אני רוצה לייצג רגע את אלה שהם לא צמחונים. כן. זה נורא טעים! זה ממש טעים! בשר זה דבר טעים! נכון. עד כמה שזכור לי, בשר זה דבר טעים. נו. אני תמיד מספר, אני גדלתי בבית עם אמא טורקיה ואבא רומני. אוווה. אז אתה יכול לתאר לעצמך שבשר אכלנו, והיינו מבלים את השבתות בסטקיות רומניות, ואכלתי, אני זוכר, זאת אומרת, אכלתי בשר, זוכרת שהיה טעים. טעים. אבל, או. אולי גם אתה טעים. ניסית פעם לאכול בן אדם? קודם כל לא, אני פתוח אבל להצעות, זאת אומרת, לא,